Perek Gaf Het. Voi atteret geut shikore Ephraim, vetzitz novel tzevitif arto, asher al rosh geshimanim halume yain. Hine hazak ve'amitz ladonai, kezerem barad sa'ar katev, kezerem mayim kabirim shotefim hiniyah la'aretz beyad. Beraglayim teramasna, עטרת גאות שיכורי אפרים, והייתה ציצת נובל צבי תפארתו, אשר על ראש גשמנים כביכורה, בטרם קיץ, אשר יראה הרואה אותה בעודה וכפו יבלענה. ביום ההוא יהיה אדוני צבאות לעטרת צבי, ולצפירת תפארה לשאר עמו, ולרוח משפט ליושב על המשפט, ולגבורה משיבי מלחמה שערה. וגם אלה ביין שגו ובשכר טעו, כהן ונביא שגו בשכר, נבלעו מן היין, טעו מן השכר, שגו ברואה, פקו פליליה. כי כל שולחנות מלאו כצואה, בלי מקום. את מי יורה דעה ואת מי יבין שמועה, גמולי מחלב עתיקי משדיים, כי צב לצב, צב לצב, קו לקו, קו לקו, זער שם, זער שם. כי בלעגי שפה ובלשון אחרת ידבר אל העם הזה, אשר אמר עליהם, זאת המנוחה, הניחו לעייף, וזאת המרגעה, ולא אבו שמוע. והיה להם דבר אדוני, צב לצב, צב לצב, קו לקו, קו לקו, זער שם, זער שם, למען ילכו, וחשלו אחור ונשברו, ונוקשו ונלכדו. לכן שמעו דבר אדוני אנשי לצון, מושלי העם הזה אשר בירושלים. כי אמרתם קראתנו ורית את מוות, ועם שאול עשינו חוזה, שוט שוטף כי יעבור לא יבואנו, כי שמנו חזב מחסנו, ובשקר נסתרנו. לכן כה אמר אדוני אלוהים, הנני ייסד בציון אבן, אבן בוחן פינת יקרת מוסר מוסד, המאמין לא יחיש, ושמתי משפט לקו וצדקה למשקלת, ויעה ורד מחסה חזב, וסתר מים ישטופו, וכופר בריתכם את מוות, וחזותכם את שאול לא תקום, שוטף כי יעבור, והייתם לו למרמס, מדי עוברו ייקח אתכם, כי בבוקר בבוקר יעבור, ביום ובלילה, והיה רק זבעה, הבין שמועה. כי קצר המצע מהשתרע, והמסכה צרה כהתכנס, כי כהר פרצים יקום אדוני, כעמק בגבעון ירגז, לעשות מעשהו, זר מעשהו, ולעבוד עבודתו, נוכריה עבודתו. ועתה אל תתלוצצו, פן יחזקו מוסריכם, כי חלה ונחרצה, שמעתי מאת אדוני אלוהים צבאות על כל הארץ. האזינו ושמעו קולי, הקשיבו ושמעו אמרתי, הכל היום יחרוש החורש לזרוע, יפתח ויסדד אדמתו, הלא אם שיבה פניה ויפיץ קצח וחמון יזרוק, ושם חיטה שורה ושעורה נסמן, וחוסמת גבולתו, ויסרו למשפט אלוהיו יורנו, כי לא וחרוץ יודש קצח, ואופן עגלה על כמון יוסב, כי ומתה יחבת קצח וחמון בשבת, לחם יודק, כי לא לנצח אדוש ידושנו, והמם גלגל עגלתו, ופרשיו לא ידוקנו. גם זאת מעם אדוני צבאות יצאה, הפליא עצה, הגדיל תושייה.